אם שלפת קופסת גלידת קרמיסימו מהמקרר, פתחת וראית את הקציצות משבת, סימן שאתה מרוקאי. זה היה הסטטוס הראשון שעלה בדף של קבוצה חדשה בפייסבוק שצבר תאוצה. הכתבה שלי נורא ללוף. מרוקאי כל העולם התאחדו לפחות כאן בדף הפייסבוק הזה, שכבש בסערה את העדה הסוערת בישראל. אם הצבעתם על המסך ואמרתם שהדף הזה דיאלנה, סימן שאתם מרוקאים. פה זה בית שאתה נכנס אליו, ואם עשית משהו אתה מרגיש אשם. סבתא, תברכי את כל המרוקאים בארץ, מה את רוצה לברך אותם? שילם יתן להם בריאות וכוח בעזרת השם, ושיחזיר אותם בתשובה שלמה, ושיהיה טוב לכולם. ובזכות מי? בזכות בבא סאלי. אמן. אביחי חזה נולד וגדל בסדרות, אבל הלב מתברר עוד ברבת שבמרוקו, שם נולד אבא מרדוש. לא יודע איך מדליקים, לא יודע איך מחבים. אני מודה. לא, אבל שנייה. לא ישמעו אותך אבל. לא, אחר כך. הוא לא מבין שאין עליו מיקרופון, אז אבא, אתה בטוח מרוקאי. ואיפשהו קצת... רגע, אבא, לא שומעים אותך. אתה חמוד, אבל לא שומעים אותך. וככה זה כל היום כבר שבועיים. השיא שלנו היה ביום אחד 16,000 חברים שהצטרפו לקבוצה. מאז פתח את הקבוצה עשרות אלפי בני העדה וגם כאלה שלא, לא מפסיקים להעלות סטטוסים בשפת אימם, תמונות, זיכרונות מהבית, פתגמים, חפצים ואיך לא, מתכונים. אני עשיתי שבוע שעבר תחרות סלטים בקבוצה, התחלתי לקבל פניות, אל תעשה תחרות, של כולנו טעים. יודעת, שלא יהיה בלגן, מה זאת אומרת? את מכניסה אותם לסטרס. אם יש משהו שאף אחד לא יכול לקחת למרוקאים, זה האוכל. פה אני עושה לקלה שלי טונה עם תפוחי אדמה. כוסברה ומלח, שלום על ישראל. פלפל חביב, סלד מבושל, תפוחי אדמה עם ביצים מיונז. זה חובה, בכל בית, בטרפש. חוץ מאוכל. חוץ מאוכל? ההתחלה לא הייתה קלה, הקבוצה הראשונה ששברה שיאים והגיעה ל-62,000 חברים בכמה ימים נסגרה בהפתעה. נכנס לדף הבית, בא להיכנס לקבוצה, אין קבוצה, אין גישה לקבוצה. אביחי, יא ווילי ווילי, איפה הקבוצה נעלמה לי? מה אני אעשה יום שישי? אני לא יכולה לבשל, אני לא יכולה לנקות. מה קרה? איפה נעלמנו? איפה הקבוצה שלנו? אבל מרוקאים לא נשברים, הם רק מתחשלים. סימן שאתה מרוקאי הוקמה מחדש. עוד לא שישה ימים מלאים? אנחנו עומדים על 41,000 חברים. היום, נכון לכתיבת שורות אלה, מונה הקבוצה 46,126 חברים. ככה זה כנראה שיש לך השגחה פרטית. כל פעם שיש לי איזה משהו שאני צריך, אני מתקשר לסבתא, אני אומר לסבתא, תדליקי נר, ואני יודע שהכל יהיה מסודר. ומעבר לגלי הנוסטלגיה לאבא מרדוש, הקבוצה הזאת היא משהו שאר בני העדה שהגיעו לארץ בשנות ה-50 מפחדים שיתפספס. זה הולך ונעלם. נקודה, לא יעזור. הדרך היחידה לשמור את זה, אולי. השפה הזאת, יום אחד היא תיעלם. צלחת, אני אומרים, תביא לטייפור, טייפור. טייפור זה צלחת. אני רוצה שאנשים ידעו שלא, זה לא בושה להיות מרוקאי. התחלתי לקבל כל מיני פידבקים. חלק מוגזמים, עשו מני אליעזר בן יהודה של השפה המרוקאית. כנראה שלדור הזה כבר נמאס להזכיר את הקיפוח וכולם בעניין של לדאוג לטיפוח. בחורה בשם מלי אסולין, משתמשת שלנו, אמרה, אני מרגישה כאילו אנחנו ישנו באותו בית 60,000 איש ראש וזנב. מהאינטרנט תצא הבשורה, כך מקווה אביחי, הוא כבר חולם על מפגש של חברי הקבוצה, שמה שמחבר ביניהם הוא הרבה יותר מאותה מדינה בצפון אפריקה, ובשבילה המרוקאים זה הרבה יותר ממופלטה.